את 25 שנה, אני חושב, אם אני לא טועה, כן, לספר הזה. מוציא גרסה. הוא שלח לי ציטוטים, אמר לי לבחור איזה ציטוט אני רוצה שיופיע בספר, ואני שואל אתכם אם אתם מעוניינים. אני אקריא לכם את הציטוטים, תגידו אם אתם מעוניינים. מה אתם רוצים? זה ציטוטים אמיתיים? אמיתיים. כן? תקריא את הציטוט, נראה אם אני יודע מי זה. אני כמו נפוליאון, נולדתי בשביל לכבוש. אלון מזרחי. יפה. ב10 שנים האחרונות אני יחיד בדור. אלון מזרחי. ברקוביץ'. ברקוביץ', אני יחיד בדור? ב10 שנים האחרונות אני יחיד בדור. ב10 שנים האחרונות אני יחיד. לא ייתכן שהמשטרה, זה גמר אותי, לא ייתכן שהמשטרה תיקח את החוק לידיים. יושב ראש בני יהודה, חיים ברזל. לילה טוב צופים יקרים ונוחו על משכבכם בשלום. מורי לוי? גרטל. לא יכול להיות שאיציק אמר את מה שאמרתם, שהוא אמר, אבל אם הוא אמר את מה שאמרתם שאמר, אז הוא אמר דבר חמור. זה חד גדיה. עכשיו זה הכי קל, אני רוצה לשחק באירופה או ספרד. מזרחי. כן. מכבי נתניה זה כמו הסיסמה המפורסמת. עכשיו זה נפל לי הסימון. אני רוצה לשחק באירופה או בספרד. אתה לא מכיר את זה? עכשיו זה נפל לי, לא. הוא הוציא את הספר, הוא הוצא מהקשרו. משפטים,